מה היה קורה אם היו לך את הכישורים ואת היכולת להגן על עצמך ועל יקיריך בכל מצב? איך זה ירגיש בידיעה שלא משנה מה, אתה תמיד בשליטה. קרב מגע היא מערכת ההגנה וההתקפה הטובה ביותר שפותחה אי פעם. השיטה נוצרה מתוך כורח המציאות והוכיחה את עצמה בשדה הקרב ובשטח. לאחר שצבא ההגנה לישראל שמר על השיטה באופן סודי ביותר במשך קרוב ל-20 שנה, היא הומצאה על ידי היחידות הצבאיות המיוחדות ועל ידי גופי אכיפת החוק המובילים ברחבי העולם. עכשיו זה זמין גם לך. הקורס המקוון הייחודי שלנו נועד ללמד את כל הסודות של קרב מגע. לא רק שתלמדו להילחם ולהגן על עצמכם, אלא גם תהיה לכם הזדמנות לעבור דרגות, לקבל הסמכה ואפילו להיות מדריכים. זה הזמן להפוך את גופך לנשק שלך.